אנחנו נסיים את השיעור של פעם קודמת, כי מי שהיה, לא היו הרבה, אבל מי שהיה זוכר שלא הגענו לסופו, וחשבתי על זה והגעתי למסקנה שאולי כדאי שכן נגיע לסופו, כי יש שם כמה דברים מעניינים. איפה זה? זה דיברנו, זה כבר לא דיברנו. זה ריק, גם זה לא דיברנו עליו, נכון? אוקיי. אתם זוכרים אבל... זה הכנסתי שקופית שאני יודע איפה זה, איפה הסוף ואיפה ההתחלה. זה בעצם הייתה ה-24, הבאה שתכף תהיה הייתה ה-22. אתם זוכרים אבל את השיגונות שלי, שלפעמים המצגות קצת משתנות, נכון? אמרתי לכם בתחילת השנה. יש שינויים קטנים. טוב, אנחנו דיברנו על העניין של השליטה ההורמונלית בהתנהגות מינית, ואם אתם זוכרים, דיברנו על זה שיש דברים שהם מאוד בסיסיים, כמו למשל מחזור הווסת, שגם אצל מחזור הווסת או מחזור היקום, שאנחנו יכולים להראות בעלי חיים, כולל האדם, ההורמונלי, אבל כשזה מגיע לדברים מורכבים יותר, אז כמובן כנראה שאצל האדם, לפחות ההורמונים זה לא הדבר היחיד. רגע, נו, פתח. ויש מערכות מורכבות יותר מאשר הורמון אחד או אחר שקובעים את זה, אינטגרציה של הרבה דברים. עם זאת, יש כמה מנגנונים מוחיים בסיסיים שאפשר לשייך אותם בשיוך די חזק להתנהגויות מיניות, גם אצל בני אדם, בטח אצל בעלי חיים. נדבר קצת על מנגנוני שליטה מוחיים כאלה בזכרים וקצת בנקבות, קצת, יש הרבה יותר מורכבות כמובן. אז אצל זכרים. אצל זכרים, התגובות הפיזיולוגיות הבסיסיות של הפין מוכתבות על ידי מעגלים שדרתיים. בכלל לא צריך מוח בשביל זה. איך אנחנו יודעים? כי אם אנחנו מסתכלים או על בעלי חיים או על אנשים שיש להם קטיעה של חוט השדרה, אין שדר שמגיע מהמוח אל הפין, עדיין בתגובה לגירוי מקומי של איבר המין, יש זקפה ויש שפיחה. וזה דברים שאנשים שהם עם שיתוקים מסוגים שונים, בגלל קטיעה מחוט השדרה, משתמשים בזה בשיטות האלה כדי להביא ילדים אם הם רוצים. אז המנגנונים הכי בסיסיים הם מנגנונים שדרתיים, בלי להגיע למוח למעלה. אבל מצד שני די ברור לנו שגם יש מנגנונים שנמצאים במוח, ששולטים בזה. איך אנחנו יודעים? אם לא היה מנגנון מוחי, לא היה יכול להיות מצב שיהיה זקפה ללא גירוי. וכל גבר יודע שישנן סיטואציות שבהן אפשר לקבל זקפה לקדום. רק מתוך הסתכלות או מתוך מחשבה אפילו, יש משהו שמגיע מהמוח, ומפעיל את המערכת. יש כמה אזורים במוח שהודגמו, בעיקר בעבודות בעלי חיים כמובן, הודגמו בזה שיש להם חשיבות רבה להתנהגות מינית זכרית. אחד מהאזורים האלה זה האזור הפריאופטי המדיאלי, המדיאל פריאופטיק אריה, ואזור אחר זה האמיגדלה. במידיאל פריאופטיק אריה יש גרעין, נוקלוס, שהגודל שלו אצל זכרים הוא בערך פי 5 מאשר אצל נקבות. זה נקרא sexually dimorphic nucleus. והגרעין הזה, כנראה יש לו משמעות מאוד מאוד חזקה לגבי התנהגות מינית זכרית. אם פוגעים בו, אצל חולדות, זכרים, אז אין פעילות
הם לא מתנהגים התנהגות מינית זכרית. אגב, שמתם לב לעניין הזה שחולדה אין זכר. בעברית, אין זכר חולדה. יש חולדה נקבה, חולדה זכר. ומי שפעם חשב שחולד זה כמו חולדה אבל זכר, אז לא, חולד זה חיה אחרת לגמרי, ובחולד אין נקבה. יש חולד נקבה וחולד זכר. אין מילה לנקבה חולד. אז אפשר לראות את העניין הזה גם מכיוון אחר. אם מסתכלים על נקבות, חולדות, רואים שהגודל של ה-sexually dimorphic nucleus הוא גודל מסוים. אם מסתכלים אצל זכרים, רואים שזה הרבה הרבה יותר גדול. אבל אם מתחילים לעשות משחקים, כמו למשל, לוקחים נקבה ומגיל צעיר מאוד, מזריקים לטסטוסטרון, רואים שהגרעין גדל יחסית לנקבות אחרות, אבל הוא עדיין לא מגיע לגודל של הגרעין של הזכר. לעומת זאת, אם מסרסים זכר בגיל מאוד צעיר, רואים שהגרעין הזה לא מתפתח, הוא עדיין יהיה יותר גדול מאשר בנקבה רגילה, אבל בטח שלא בגודל של זכר בריא, לא סירוס. מה שאומר שיש פה איזה משהו בסיסי שאצל זכר זה יותר מאשר אצל נקבה, אבל יש השפעה הורמונלית של טסטוסטרון על ההתפתחות של הגרעין הזה. מעבודות בעלי חיים בעיקר אנחנו יודעים על כמה אזורים במוח שחשובים להתנהגות מינית של נקבות. אחד מהם זה ה-VMH, Ventromedial Nucleus of the Hypothalamus, אזור מסוים בהיפותלמוס. ואזור אחר זה הפג, Periaqueductal Gray. ואם פוגעים באזורים האלה, אז רואים איך נקבות לא מתנהגות התנהגות מינית, שבדרך כלל מסתכלים על לורדוזיס, לוקחים את הלורדוזיס מהחלק הראשון של השיעור. האזורים האלה מופעלים בעיקר על ידי אסטרדיול ופרוגסטרון, ומצאו שיש בהם באמת רצפטורים גם לאסטרדיול וגם לפרוגסטרון. טוב, עד עכשיו דיברנו על הפרט. עכשיו בא משהו יותר מסובך. האם יש בקרה הורמונלית על זוגיות? זה די מדכא לחשוב על זה לפעמים, כן? יוצרים או לא יוצרים זוגיות, אז זה נראה דבר נורא נורא מורכב. האם יש לזה, האם יש מרכיב שהוא הורמונלי או שליטה מוחית? שליטה יחסית, העניין של זוגיות. אז טוב, נו, לחקור בבני אדם איזה מין מסובך. כל כך הרבה פקטורים. אחת הדרכים המעניינות שנוקטים בהן במחקר הזוגיות זה להשוות בעלי חיים מונוגמיים ללא מונוגמיים. רוב בעלי החיים אין להם מונוגמיות. אין היווצרות של זוגות. עכשיו, אני מניח שכל אחד מכם שמע פה ושם שיש חיות שאין מונוגמיות. אז אני רק רוצה בהערת אגב להגיד לכם שהמונוגמיות היא אף פעם לא מונוגמיות מוחלטת. לא אצל חיות, וכנראה שגם לא אצל בני אדם. זאת אומרת, גם אצל חיות יש מונוגמיות מאוד, חתנים, מתגרשים, נפרדים, בוגדים, הכל קיים. אין כאילו איזה דוגמה לחיה שהמונוגמיות זה. זהו, מרגע שנוצר זוג עד המוות, ואם אחד מת גם השני מת. יש באגדות את זה, אבל אין את זה במציאות. במציאות זה תמיד עוצמות שונות של מונוגמיות יש. אבל יש. זאת אומרת, יש כאלה שהם ממש לא מונוגמים, ויש כאלה שהם בזוגות, לפחות לתקופות. הרבה מאוד מהביולוגיה הבסיסית של זוגיות התגלתה במחקרים על נברנים. נברנים, voles באנגלית, V-O-L-E. מחרסם קטן, חמוד. למחרסם הזה יש לו כמה זנים, כמה תת קבוצות, בטבע.
יש זן אחד שנקרא נברן ערבות, פרי וורגול, שם מונוגמי. ולפני הרבה שנים, סוכה ארתר באוניברסיטת שיקגו, התעניינה בנברנים בהקשרים של כל מיני דברים, לא זוגיות. ותוך כדי העבודה עם נברנים היא גילתה שבאמת יש את הפרי וורגולס שהם מונוגמי. כמה שחיות יכולות להיות מונוגמים, החברה היה מונוגמי. הם גם מגדלים את הגורים בזוג, מונוגמי. אבל יש כל כך הרבה וורגולס אחרים שהם לא מונוגמים. אני התחילה, היא והמעבדה שלה, האנשים שעבדו אצלה, התחילו לחקור מה ההבדלים בין אותו זן שהוא מונוגמי ובין זנים אחרים שהם לא מונוגמיים. מה היתרון שהיה להם שם? בדרך כלל מאוד קשה להשוות חיה של, חיה אחת לחיה אחרת, כאילו different species. קשה להשוות, כי יש כל כך הרבה הבדלים, אתה לא יודע מה קשור למונוגמיה. אתה לא יכול להשוות ברווזים שהם מונוגמיים אני יודע מה, השחפים שהם לא. וחיות אחרות. פה זו אותה חיה, עם הבדלים מאוד קטנים בעצם, אז הרבה יותר קל לנסות ולמצוא איזה הבדלים שייכים אינה של המונוגמיה. ובלא מעט שנים של עבודה הם גילו שיש שני הורמונים, שני חומרים, תכף נבין, זה לא רק הורמון, שכנראה שהם קשורים קשר ישיר לעניין של המונוגמיות. אחד זה וזופרסין והשני זה אוקסיטוצין. עכשיו, זה שני הורמונים שהיו מוכרים עוד הרבה לפני זה. יש להם תפקידים אחרים, מגוון, כל אחד מהם יש לו מגוון של תפקידים. וזופרסין, התפקיד שלו שמוכר הרבה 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 שנים, זה בכלל התפקידים שיש לו בכליות, בשליטה, בסינון של הכליות, בכמה מים נכנסים או לא נכנסים, כמה מים אנחנו מפרישים עם השתן או לא מפרישים עם השתן, ודרך זה כמובן וזופרסין שולט בלחץ הדם. שליטה חלקית, זה לא הדבר היחיד, הוא שולט בלחץ הדם, אם אנחנו מפרישים יותר נוזלים, זה יוריד את לחץ הדם, עוצרים נוזלים, אנחנו שומרים את לחץ הדם יותר גבוה. אז זה תפקידים שלו שהיו מוכרים. אוקסיטוצין הכירו אותו הרבה מאוד שנים וגם משתמשים בו עד היום לטיפולים בהקשר שהוא גורם להתכווצויות של הרחם. בלידה, אוקסיטוצין זה ההורמון שגורם לרחם להתכווץ, וכשרוצים לעשות, להשרות לידה, to induce labor, אז נותנים אוקסיטוצין, וזה גורם לרחם להתכווץ ולהגיע ללידה. בכל אופן, זה תפקיד, זה דברים שההורמונים האלה עושים, שהכירו אותם קודם, ובעבודות של סו קאוטר ושל אחרים, ראו שלשני התפקידים, לשני ההורמונים האלה יש גם תפקידים מרכזיים בעניין של זוגיות. זה רק תראו, עם חמודים כאלה, זה נברני הערבה, המונוגמים, ופה זו תמונה כזאת. טוב, יש שקר מסוים בתמונה, כן? כי פה אתם רואים את האבא והאימא והילדים, נכון? וגם מי הזכר ומי הנקבה אין לי מושג, אבל זכר ונקבה והילדים שלהם, וכאילו, אבל אתם שמים לב שזה בכלוב מעבדה, כן? זאת אומרת, אין להם לאן ללכת. בואו, אנחנו לא יכולים עם התמונה הזאת לדעת באמת על מונוגמיות, כי זה מונוגמיות כפויה. זה עדיין יותר טוב מהאוגרים שאוכלים את הגורים שלהם בסיטואציות האלה, כן? אבל גם בטבע הם מונוגמים, הם מגדלים את הגורים יחד. טוב, וזופרסין ואוקסיטוצין הם שניהם גם הורמונים וגם נוירוטרנסמיטורים. כהורמונים הם מופרשים מההיפופיזה האחורית, וכנוירוטרנסמיטורים הם מופרשים מנוירונים מסוימים באזורים שם, במספר אזורים במוח, ולא ניכנס לפרטים כמובן. אם מעכבים רצפטורים לווזופרסין בהיפוטלמוס של הנברנים המונוגמיים, זה מבטל את ההתנהגות המונוגמית. זאת אומרת, מעכבים פרמקולוגית, נותנים חומר שהוא מעכב את הרצפטורים. אוקיי? אינהיביטור של הרצפטורים האלה.
אז וזופרסין לא יכול לפעול ברצפטורים, אנחנו רואים שמתבטלת ההתנהגות המונוגמית. לעומת זאת, עכשיו תחשבו, אם אנחנו יודעים מה מפעיל או מבטל התנהגות מונוגמית, ואנחנו רוצים שמישהי תהיה רק איתנו, אנחנו יכולים לתת לה וזופרסין. אז זה לא כל כך פשוט, כי אי אפשר כל כך להאכיל בוואזופרסין, אבל בחיות אפשר לעשות תרגילים אחרים, ומה שעשו למשל זה החדירו גן נוסף לרצפטורים של וואזופרסין לנברנים פוליגמיים, לא לפרי וולס, אלא לוולס שהם לא מונוגמיים. אבל כשהוסיפו להם גן וגרמו לזה שיהיה יותר רצפטורים ויותר רגישות לוואזופרסין, לבני אדם אנחנו לא יכולים להחדיר גן. בעצם אנחנו יכולים, אנחנו לא עושים. זה גם לא משפיע על הדור, כן? זה תמיד דורות קדימה. אבל תיאורטית אפשר היה להשתמש בשיטה כזאת ולייצר מעכשיו שכל הגורי האדם שיוולדו יהיו עוד יותר מונוגמים ממה שאנחנו. אוקסיטוצין אפשר לתת בהזרקה, וכשמזריקים אוקסיטוצין לנברנים זה מעורר התנהגות מונוגמית, וכשחוסמים את הרצפטורים לאוקסיטוצין זה מעכב התנהגות מונוגמית. עכשיו, על המונוגמיות הזאת, לא רק על האוקסיטוצין ועל הווזופרסין, אלא הקשר שלהם עם הרבה דברים אחרים, יש כבר לא מעט שנים של מחקר, הרבה בנברנים, אבל בשנים יותר מאוחרות הסתבר שאוקסיטוצין נראה לא קשור רק למונוגמיות וזוגיות, אלא הוא בכלל קשור להתנהגויות חברתיות. זאת אומרת, באיזשהו מקום במושגים פסיכוסוציולוגיים, זה הורמון החברות. אם יש לך יותר אוקסיטוצין, אתה בכלל מסתדר יותר טוב עם אנשים או עם חיות או מה שזה לא יהיה בסביבה. אז זה היה על זוגיות. עוד סוג של התנהגות, שהיא התנהגות שקשורה למיניות, והיא מורכבת מאוד, זה התנהגות אימהית. התנהגות אימהית, שוב, אצל בני אדם מאוד מסובך לחקור. מושפע כל כך מהחברה ומה שמלמדים אותך ואיך שנכון להתנהג ואיך שלא נכון להתנהג. אז יותר פשוט ללכת לחיות. התנהגות אימהית אצל חולדות דבר מאוד מעניין, כי היא מופיעה בבין רגע. היא איננה ופתאום היא קיימת. מיד לאחר ההמלטה מופיעה התנהגות אימהית. עכשיו אני קצת מזייף כשאני אומר את זה, כי יש מגוון של התנהגויות אימהיות, פה יש שלוש מהן שנפוצות שקל לספור אותן, אחת זה בניית קן, אחת זה הנקה, ואחת זה רדריב, החזרה של גורים, את החולדה עם הגורים שלה כזו מקורבלת, אתה מרחיק גור בתוך הכלוב, זה הצידה ישר הולכת מביאה אותו חזרה. אז כשמסתכלים על אלה, רואים שהדבר היחיד שמופיע עוד כמה ימים לפני ההמלטה זה בניית קן. אבל הנרסינג והרטריבל מופיע בשנייה של בשנייה. מיד לאחר ההמלטה. חולדות שלא המליטו, אין להם את זה. זאת אומרת, אם תיקחו חולדה בתולה ולא המליטה אף פעם, ותשימו אותה עם גורים שרק הומלטו על ידי חולדה אחרת, היא לא יכולה לקחת את התפקיד של האומן. היא לא תהיה נני. היא לא יודעת מה לעשות איתה. נעזוב את זה שהיא לא יכולה להעניק, היא לא יכולה להעניק הורמונלית, אבל היא לא תעשה רטריבר, היא לא תעשה נסט בילדינג, היא לא תעשה כלום, אין לו מושג מה זה הדבר הזה. אז זה קיים שם, כי אף אחד לא לימד את החולדה ברגע שהיא המליטה להניק ולעשות רטריבר. זה קיים שם, אבל זה יוצא רק בהמלטה. טוב, למה? משהו צריך להפעיל את המנגנון, נכון? אז מה שמפעיל את המנגנון זה כנראה הורמונים.
וההורמונים שהכי קשורים לזה הם כנראה פרולקטין ואסטרוגן. פרולקטין זה גם ההורמון שגורם להפרשת חלב. בכל אופן, השיטות שהראו את זה, זה שלוקחים חולדות ומורידים להם את הגונדות, מורידים את השחלות, ואז אין הורמונים. אין הורמונים, רואים שאין התנהגות אימהית, ואז מתחילים להזריק הורמון אחד, הורמון אחר, קומבינציות, ולראות איזה מהם, איזה קומבינציה תפעיל את ההתנהגות האימהית. במקביל, מסתבר שגם לאוקסיטוצין יש תפקיד בהתנהגות אימהית. פה אוקסיטוצין מקודם, כן? זה לא אוקסיטוצין חדש, לא אחד. אבל פה הוא צריך להיות במוח. זאת אומרת, כנראה ההשפעה של אוקסיטוצין לא כהורמון, אלא ההשפעה של אוקסיטוצין כנראות עצמית. נצטרך להחדיר אותו ישירות למוח. ואם מחדירים לחולדה, מזריקים לחולדה בפולה אוקסיטוצין לתוך המוח, ניתן לראות התעוררות של התנהגות אימהית. אז מצד אחד אתה אומר שיש לנו את האסטרוגן ואת הפרולקטין. כן. ומצד שני אתה אומר את האוקסיטוצין. כן. זאת אומרת, זה שילוב של השלושה? כן. ואם נגיד, כשאמרת מזריקים לחולדה בתולת האוקסיטוצין, ואין לו שחלות, אותו דבר? תהיה התעוררות, אבל יש דרגות שונות ויש התנהגויות שונות, אז דברים מסוימים יתעוררו, דברים אחרים לא, העוצמה תהיה שונה. נדיר שיש דברים שרק דבר אחד מבקר אותם. אז לסיכום של השיעור הקודם, אנחנו יודעים שהורמונים ופעילות מוחית שולטים בצורה ישירה או עקיפה בפעילות מינית. אנחנו יודעים שדברים שהם יותר פשוטים, כמו מחזור הפסת או מחזור הייחום, אנחנו ממש יכולים להראות איזה הורמון עושה מה וכולי ובאיזה רמות ולחבות ולהדליק כל דבר. לגבי מערכות או התנהגויות מיניות שהן יותר מורכבות, יש לנו מידע מסוים, אבל אנחנו בטח עוד לא יודעים הכל. וכמובן, כמו הרבה דברים בהתנהגות, כשאנחנו מגיעים לאנשים, אז ההתנהגות האנושית תמיד נעשית יותר ויותר ויותר מורכבת, וקשה להאמין שאפשר יהיה להסביר משהו, התנהגות כל כך מורכבת על בסיס של הורמון אחד או שניים, או על בסיס של פעילות של קבוצת תאים מסוימת כאן או שם במוח. יש אינטגרציה של הרבה מאוד דברים. אז זה הסוף של השיעור הקודם. עכשיו אנחנו יכולים לעבור לשיעור של היום. רגע. אפשר לסגור את זה ולפתוח את זה. והיום אנחנו נדבר על למידה וזיכרון, שבעצם אין לי יותר מדי מה להגיד לכם על זה, אני רק יותר רוצה לבדק שבאמת אתם יודעים מה שצריך לדעת. למה אין לי יותר מדי מה להגיד לכם על זה? כי יש לכם קורס שלם בלמידה. ואני לא יודע מה מלמדים אתכם בקורס ולמידה. אתם יודעים, כשמלמדים פיזיולוגית, החיים לפעמים, החיים די פשוטים. 90 ולא יודע מה אחוז מהמקומות בעולם שמלמדים פסיכולוגיה פיזיולוגית, מלמדים לפי אותו ספר. כולם מלמדים לפי אותו ספר. אוקיי, אז מקסימום מישהו בוחר ללמד פרק X ולא פרק Y, כי אי אפשר אף פעם ללמד את כל הפרקים, כי אין הקורס, הוא כזה גדול. בסדר, אבל סך הכל אתה יודע מה אנשים למדו. אתה מסתכל, יודע מה אנשים. למידה כל אחד עושה מה שהוא רוצה. עכשיו, אני לימדתי למידה, לימדתי למידה ביותר ממקום אחד, ואפילו אני, כשלימדתי במקומות שונים, עשיתי דברים אחרים. אז אני לא יודע מה אתם יודעים. אבל אני מניח שלפחות מושגי יסוד וכאלה, אתם יודעים, לא משנה באיזה וריאציה לימדו אתכם. היה דבר אחד, מי היה בתרגיל אתמול? היה דבר אחד שחששתי מראש, חשבתי מראש שייתכן שאתם, שזה דבר מאוד חשוב לגבי למידה, אבל שאתם לא יודעים שזה long term potentiation, אז ביקשתי מנירית שתדבר על זה בתרגיל, אז והסתבר לי שכנראה צדקתי, שלא ידעתם long term potentiation, עכשיו אתם יודעים, אז גם על זה אין לי מה לדבר יותר מדי. בקיצור, לא יודע מה תדעו ומה לא תדעו, אבל אנחנו נעבור ונראה, ומה שחסר לכם אנחנו נשלים.
אני יודע שאתם יודעים על האפליזיה. אני יודע שאתם יודעים על האפליזיה. לא יודע אם אתם יודעים על אריק קנדל. אריק קנדל הוא יותר חשוב מהאפליזיה, כי בלי אריק קנדל, האפליזיה לא הייתה כל כך חשובה לנו. אריק קנדל קיבל פרס נובל, הוא קיבל פרס נובל בשנת 2000, אבל זה העבודות שהוא עשה בשנות ה-60 בעיקר. הוא ומעבדתו, זה האנשים שבאמת הראו מה קורה לאפליזיה בהקשר של זיכרון ולמידה. זאת אומרת, הם השתמשו באפליזיה כדי להיות הראשונים שאי פעם הראו שזיכרון ולמידה זה תהליך ביולוגי. זה לחלוטין הגיע לו פרס נובל על העניין הזה. זה שינוי מהותי בתפיסה של העולם הזה. כי עד העבודות שלו, המושג של זיכרון ולמידה היה מושג ארטילאי, קונספטואלי, אבל מה זה? מה זה למידה? מה זה שמישהו לומד משהו? מה קורה מבחינה ביולוגית? הרי זה כאילו היה ברור שחייב להיות שיש איזשהו שינוי באיזשהו מקום. אבל זה היה לחלוטין מטאפיזי כזה. והוא הראשון בעבודות האלה, באפליזיה העלובת הנפש, שהוא הראה שבתגובה ללמידה חל שינוי ביולוגי. למה עובדים באפליזיה? למה אפליזיה זה מכשיר טוב? אגב, משתמשים באפליזיה עד היום הרבה, לא רק בהקשרים של למידה, אלא בהקשרים אחרים של מדעי המוח, של נורסיינס, להבין מנגנונים פשוטים. אז למה אפליזיה ולא משהו אחר? הסיבות הן פרקטיות. לאפליזיה יש בערך 20,000 נוירונים. זה לא הרבה. אפשר לראות את החיבורים שלהם, אפשר להסתכל עליהם. והדבר השני, הם גדולים. הקוטר של הנוירונים של האפליזיה הוא סביב מילימטר. מילימטר לא נראה לכם הרבה. מילימטר זה המון, זה בערך פי 200 מהנוירון המצוי שלנו. זה לא החיה עם הנוירון הכי גדול. למי יש את הנוירון הכי גדול? נוירון הענק של דרך יו, כן, נכון, כתוב באלף מקומות, נכון? אבל פה יש בכל אופן מערכות יותר מורכבות, ועדיין מילימטר זה גדול. זה מספיק גדול כדי שכבר בשנות ה-60 היה אלקטרודות מספיק דקות ומרחקים מספיק דקות שאפשר היה להכניס לתוך נוירון בודד. שזה בעצם הדבר החשוב. אתה רוצה לראות איך משתנה נוירון בודד, אתה צריך לתפוס אותו. עכשיו, אריק קנדל, כפי שאתם שמעתם בלמידה, חקר בעצם בתחילתו של עניין. אתם מבינים שמאז ועד היום הוא עשה עוד הרבה מאוד דברים, כן? האיש בן 80 ולא יודע כמה, עדיין יש לו מעבדה ענקית וסופר פעילה בקולומביה בניו יורק. הוא נשאר בן אדם נחמד וחיובי ומרצה מרתק, למרות שהוא נובליסט מפורסם וזה. אבל אז הוא חקר את המנגנון של ההתכווצות של הסיפון של האפליזיה. זה חלק מתוך האפליזיה. עכשיו, כמה מכם אי פעם ראו אפליזיה באמת? אף אחד. ראיתם חלזונות רגילים? לא חלזונות ים, חלזונות רגילים. אפליזיה טיפה שונה בסדר, אבל אתם מכירים את הרפלקס שנוגעים בחלזון והוא מתכווץ? וריאציה על העניין הזה, כל חלזון מתכווץ אחרת. זה האפליזיה, נוגעים לה בסיפון והסיפון מתכווץ. בסדר? לא רק לסיפון. כשנוגעים בסיפון, הרפלקס המולד נוגעים בסיפון והסיפון מתכווץ. והתופעה הראשונה שהוא חקר הייתה התופעה המוזרה, זה שכשנוגעים בסיפון שוב ושוב ושוב ושוב, התכווצות יורדת. התופעה הזאת היא תופעה שהוקרה עוד קודם, לא בהקשר דווקא של אפליזיה, בלי להבין את המנגנונים שעומדים מאחוריה, זו תופעה של הביטואציה. שאנחנו נחשפים שוב ושוב ושוב לאותו גירוי, לא משנה אם אנחנו אפליזיה או בני אדם, התגובות שלנו יורדות. אנחנו כאילו לומדים להתעלם מהגירוי. הביטואציה זה דבר סופר חשוב. סופר חשוב. זאת אומרת,
אומרת, אם אני לא הייתי עושה אביטואציה לרמה מסוימת של רעשים, לא הייתי יכול לעמוד פה ולהרצות לכם. אבל איזה שהם רעשי רקע שחוזרים וחוזרים ואני מתעלם מהם. הם אומרים, אני לא שומע אותו. אנחנו עושים אביטואציה כל הזמן להמון המון דברים, והפליזיה עושה גם. והאביטואציה הכי מדידה, הכי קלה להראות אצלה, זה העניין הזה של ההתקבצות של הסיפון בתגובה למגע. אז זה היה תהליך אחד. התהליך השני שהוא חקר, זה תהליך שבעצם הוא קצת, הוא הפוך. אם נוגעים בעוצמה, באזור אחר, לא בסיפון, באזור אחר של האפליזיה, נגיד בזנב, ואחר כך מגרים את הסיפון, ההתקבצות של הסיפון תהיה יותר חזקה מאשר בלי הנגיעה הזאת באזור האחר. זה תהליך שקוראים לו סנסיטיזציה. זאת אומרת, התגובה, יש איזשהו גירוי אחר, כי הוא לא רלוונטי, ואז התגובה לגירוי הרלוונטי היא יותר חזקה. אז אלה שני התהליכים שהוא חקר, ועשה את זה באפליזיה. עכשיו, התהליך של ההתכווצות של הסיפון ותגובה למגע באפליזיה מבחינת מערכת העצבים שלה הוא תהליך מאוד פשוט, רפלקס שכולל שלושה נוירונים. לא שונה מרפלקסים שגם לנו יש, שדרתיים. יש נוירון סנסורי שמדווח על הנגיעה, יש נוירון ביניים, אינטרנוירון, ויש נוירון מוטורי שמקבל את הגירוי מהאינטרנוירון ומעביר אותו אל השריר. והשריר מתכווץ. פשוט. פשוט. יש לנו כאלה? יש. כשאריק אנדל ואנשיו ניסו להבין מה המקור של האביטואציה, מתוך הכרה של המערכת הזאת, אבל יכול להיות שינוי בכמה מקומות. מקום אחד שיכול להיות שינוי זה הקשר בין הנוירון הסנסורי לבין האינטרנוירון. מקום שני שיכול להיות שינוי זה הקשר בין האינטרנוירון לבין הנוירון המוטורי. ומקום שלישי שיכול להיות שינוי זה בין הנוירון המוטורי לבין השריר. ועקרונית יכול להיות שהשינוי הוא בכל המקומות, או רק באחד מהם, או בשניים. ומה שהסתבר זה שהשינוי הגדול יותר, זה לא אומר שבאחרים אין שינוי, אבל השינוי הגדול יותר זה באינטראקציה בין, רגע, יש לי את זה פה, באינטראקציה בין ה... החלק הסנסורי ובין החלק המוטורי. והשינוי הוא השינוי בתגובה של תעלות סידן לגירוי. תמיד נחשוב רגע ונתמקד בחיבור האחרון. החיבור האחרון שם זה הנוירון המוטורי אל השריר. נוירון המוטורי במצב התחלתי משחרר איזשהו נוירוטרנסמיטור, אצל האפליזיה זה גלוטמט, שונה מאשר אצלנו, אצלנו גלוטמט לא עושה כלום לשריר, אבל אצל האפליזיה זה גלוטמט, משחרר גלוטמט והגלוטמט מפעיל את השריר של האפליזיה. איפה תעלות הסידן בעניין הזה? מה עושה אותה אוצידן? בנוירון. תעלות דפרליזציה. יפה. תעלות הסידן לא חשובות למעבר של פוטנציאל הפעולה. תעלות הסידן קשורות בשחרור נוירוטרנסמיטור. ומה שמשתנה באביטואציה זה התגובה של תעלות סידן. זאת אומרת, כשמגיע פוטנציאל הפעולה, הוא ממשיך לעבור, גם כשיש אביטואציה, אבל פחות תעלות צידן נפתחות.
אם פחות תעלות צידה נפתחות, מופרש פחות נוירוטרנסמיטור. אם מופרש פחות נוירוטרנסמיטור, השריר מתכווץ פחות. אז זה תהליך מאוד פשוט, התהליך של הביטואציה. יש שינוי בתגובה של תעלות הסידן. תעלות הסידן נעשות אדישות. התהליך של סנסיטיזציה הוא יותר מורכב, וזה גם היה, כאילו, ברור מראש שזה יותר מורכב, כי צריך באיזשהו מקום שמה אינטגרציה של גירוי שבא ממקום אחר. בהביטואציה, הגירויים תמיד באים מאותו מקום. בסנסיטיזציה, כמו שתיארנו כאן, יש אינטגרציה של גירוי שבא ממקום אחר. ואכן, יש שם השילוב של, שנעשה על ידי האינטרנוירון. אז בא גירוי שמגיע מהזנב, לצורך העניין, והוא משפיע על האינטרנוירון, ובקשר בין האינטרנוירונס ובין הנוירון המוטורי נוצר שינוי. וגם כאן השינוי שנוצר הוא בתעלות צידן, אבל הוא הפוך למה שראינו בהביטואציה. התעלות במקום, התעלות בהביטואציה נעשות אדישות, לא כל כך נפתחות בתעלות. התעלות בסנסיטיזציה נפתחות ונשארות פתוחות יותר זמן. אם נשארות פתוחות יותר זמן, יופרש יותר נוירוטרנסמיטור. כמובן, על גבול מסוים כמה שיש נוירוטרנסמיטור בטרמינל, אם אין יותר אז אין יותר, אבל יופרש יותר. יופרש יותר, השריר יתכווץ יותר. זה אם אתם רוצים, אתם יכולים להסתכל אחר כך, מה שאמרתי עכשיו במילים מופיע כאן בציור. העבודות המדהימות האלה באפליזיה הראו שינוי ביולוגי בתגובה של תעלות לגירוי. זה שינוי נלמד, אבל הסוג הזה של השינוי יכול היה לתת את ההסבר הראשוני למה שפסיכולוגים קראו עוד לפני זה זיכרון לטווח קצר, כי השינוי הזה בתגובתיות של התעלות נעלם די מהר. זאת אומרת, אם עשינו הביטואציה, גירינו, אוקיי, זה מתכווץ פחות, עכשיו עזבנו את האפליזיה לנשק, ואנחנו חוזרים מחר ועושים גירוי, והיא מגיבה רגיל, אין הביטואציה, זה נעלם. וזה גם ברור למה זה נעלם, כי זה סך הכל שינוי רגעי בתגובה של תעלה. התעלה נשארה אותה תעלה. פשוט מגיבה קצת יותר או קצת פחות, אבל זה נשאר אותה תעלה. אז זה יכול היה לתת הסבר מסוים למה שקוראים הפסיכולוגים זיכרון לטווח קצר. זה שם וזה נעלם. אבל זה לא שינוי שיכול להסביר לנו את מה ששוב קוראים הפסיכולוגים, אין לי התנגדות לשמות האלה, שמות יפים, כן, אבל זה שמות קונספטואליים שעד שלא חוקרים אז זה נשאר קונספט, זה לא הופך להיות משהו ממשי. אז זה לא יכול היה להסביר זיכרון לטווח ארוך. ותהליכים של זיכרון לטווח ארוך צריך היה למצוא האם יש שינויים ביולוגיים שבאמת נשארים. והמנגנון הבסיסי שהראו, וזה גם כן, זה סוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-70, שהראו שייתכן שיכול להסביר את הבסיס של זיכרון לטווח ארוך, זה LTP, Long Term Potential Shift. LTP, דיברתם רק אתמול, אני ממש לא חושב שאני צריך לנעום על זה יותר מדי, אבל אני לא יודע אם ראיתם את הגרף הזה, והגרף הזה הוא יפה, כי הוא מאחת העבודות הראשונות שנעשו. זה גרף מ-1973, שהראו את התגובה של תא לגירוי ראשון, ואחרי שעבר LTP, אותו גירוי באותה עוצמה גורם לתגובה הרבה יותר חזקה של אותו תא.
כדי שתגובה נלמדת תישמר, יש צורך לא בשינוי רק בתעלות, ברגישות של תעלות, אלא בשינויים מבניים בסינפסה. משהו צריך להשתנות שם, משהו פיזי צריך להשתנות שם ולהישאר בשינוי, להישאר באותו מקום חדש. וכדי שיווצרו שינויים כאלה, יכולים להראו שינויים כאלה בהקשרים של למידות מסוג שונה, מסוגים שונים, בכמה וכמה מערכות, שהידוע ביותר שינויים ברצפטורים, הן בקונפורמציה שלהם, בצורה שלהם, הן בכמות שלהם, אבל מעבר לרצפטורים יראו בהרבה מאוד מחקרים, בהרבה מאוד צורות, היווצרות של דנדריטים חדשים, היווצרות של נוירוניטים חדשים, ענפים קטנים שיוצאים מהנוירון. מה שהכי יפה אולי, רגע, כל יפה, מה שהכי יפה אולי זה איך תאים יוצרים קשרים חדשים אחד עם השני. זאת אומרת, זה לא רק שמתא א' לתא ב' היו X סינפסות ועכשיו יש שני X, אלא תא א' לתא ג' בכלל לא היה ביניהם סינפסות, הם לא דיברו קודם, ועכשיו פתאום הם מדברים אחד עם השני. זה קורה לכם עכשיו, אתם מבינים? אתם מבינים את זה קורה לכם עכשיו? אני מקווה שזה קורה לכם עכשיו. ככה, אתם יושבים פה, לא עושים כלום, ושם תאים פתאום מדברים אחד עם השני, מה תאים לא דיברו קודם? הם לא מדברים אחד עם השני, זאת אומרת, הם נשארים כמו קודם, אז כל מה שאמרתי עכשיו זה כתבתי על קרח, זה נעלם. אם זה רק סידן שהולך וכאילו יותר תעלות, פחות תעלות, זה לא יישאר שם. עכשיו, כדי שיקרו דברים כאלה, כדי שיווצרו דנדריטים חדשים וסינפסות חדשות וקשרים חדשים, צריך חלבונים. עכשיו, אם צריך חלבונים שלא היו שם קודם, זה אומר שבתהליכים האלה קורה משהו שמפעיל את הגנים. זאת אומרת, מה זה מפעיל את הגנים? מפעיל תהליך של שיעתוק ותרגום מהגנים. בלמידה יש תהליכים שבאמת קוראים דברים וגנים מתחילים גנים לחלבונים מסוימים, או שמתחילים לייצר, או שמייצרים יותר ממה שיתרו קודם, כדי שזה יוכל לקרות. טוב, אז זה סיכום ביניים. כל מה שאמרנו עכשיו מראה, אני חושב שבאופן די ברור, שזיכרון ולמידה הם תהליכים ביולוגיים, והם קשורים לשינויים בנוירונים. הזיכרון לטווח קצר כנראה קשור יותר לעלייה או ירידה ברגישות רגעית של תעלות ליונים כאלה או אחרים, בעיקר סידן. אבל זיכרון לטווח ארוך קשור בשינויים מבניים ברמות שונות של הנוירון, מה שאומר שגם זה קשור להפעלה או אי הפעלה של חלקים מהגנום, של גנים מסוימים. וכל הדוגמאות שהבאתי עד עכשיו כמובן זה דוגמאות מהתהליכים הכי הכי פשוטים שיכולים להיות, אבל זה אבני הבניין. מהותית זה לא שונה, גם שאנחנו מדברים על באמת שאתם יושבים פה ולומדים בקורס, זה תהליך הרבה הרבה יותר מורכב מאשר הרתיעה של של הסיפון של האפליזיה. זה אותו דבר, רק יותר מורכב. טוב, אז עכשיו אנחנו עוברים מהביולוגיה לכל מיני סוגים אחרים של למידה, שגם הם כמובן הבסיס שלהם הוא ביולוגי, אבל אנחנו נתייחס אליהם קצת מהיבטים אחרים. אני חושב שבקורס שלכם בלמידה בטח דיברתם עליהם לא מעט, אבל נראה אם יש דברים שבכל אופן יש לי להוסיף, ואם אין אז נעבור על זה יותר מהר, זה בסדר. קודם כל אנחנו מחלקים בגדול את הרוב סוגי הלמידה, אנחנו מחלקים ללמידה לא אסוציאטיבית ואסוציאטיבית. מה זה למידה אסוציאטיבית? מה זה אסוציאציה? קשר. קשר.
למידה אסוציאטיבית זה למידה שמחברת שני דברים אחד עם השני, מקשרת שני דברים אחד עם השני. למידה לא אסוציאטיבית כזאת שלא מייצרת קשר בין שני דברים, אלא היא פשוט זה למידה אחרת. אז למשל, הביטואציה היא לא אסוציאטיבית, אין פה שום אסוציאציה, זה פשוט תהליך שמתרגלים למשהו. אבל הדוגמאות הכי מקובלות שתחמתם אותן בלמידה, למידה אסוציאטיבית, זה התניה קלאסית והתניה אופרנטית. אני יודע שלמדתם התניה קלאסית. לא יכול להיות שאתם לומדים למידה ולא לימדו אתכם התניה קלאסית. אבל אתם יודעים, או שכן או שלא, שפבלוב לא היה איש של למידה. לא עניין את הסבתא שלו למידה. הוא היה פיזיולוג, עסק גם בכליות, גם מערכת העיכול, כל מיני כאלה דברים, אבל פה ניכר המדען החכם מהמדען הפחות חכם. כל אחד שעושה מחקר, יש לו תיאוריה, יש לו היפותזה, הוא עיצב למסע דיזיין נכון כדי לשאול, לראות אם אפשר לתמוך או להפריך את ההיפותזה, הכל טוב ויפה. והוא מרוכז, הוא או היא מרוכזים בשאלת המחקר שלהם. מדען חכם, תוך כדי זה שהוא מרוכז בשאלת המחקר שלו, גם מסתכל על מה קורה מסביב. שאלת המחקר שלו שם הייתה קשורה להפרשת רוק, מבחינת האנזימים של הרוק וכאלה דברים. הוא לא היה נעשה פבלוב אם הוא היה ממשיך להסתכל על הרוק. הוא היה... אני בא. הוא היה מדען, בסדר, כאילו, מקובל, לא... החוכמה הייתה שהוא ראה משהו שבכלל לא קשור, שבעצם היה מחוץ לתחום העניין שלו ומחוץ לתחום הידע שלו באותו רגע. מה קורה פה משהו? הלך לבדוק את זה. אז כל הסיפור אתם יודעים והכל בסדר, והקשר בין פתיחת הדלת, אתם יודעים שפעמון זה היה רק אחר כך שהתחילו לעשות ניסויים מסודרים, אבל הקשר הראשוני שראו זה שהיה נכנס הפועל להכין את הכלבים, פתיחת הדלת והריור. בסדר? האסוציאציה הייתה פתיחת הדלת וריור. אני בטוח שאתם מכירים את המושגים האלה, לא נורא, נגיד אותם עוד פעם, ואתם יודעים שבלמידה, למדתם בלמידה שרי-לרנינג מחזק את הלרנינג? כמה פעמים שתחזרו על זה יותר, כמה תדעו את זה יותר. המושגים הבסיסיים בהתניה הקלאסית זה גירוי בלתי מותנה, גירוי מותנה, תגובה בלתי מותנית, תגובה מותנית. אנחנו, אם אנחנו נותנים את הגירוי הבלתי מותנה לצורך העניין הבשר, הכלב מגיב בתגובה הבלתי מותנית לצורך העניין הריור. אם אנחנו מצמדים גירוי מותנה לגירוי הבלתי מותנה, אנחנו נקבל, בהצגת הגירוי המותנה, נקבל תגובה מותנית שהיא דומה בצורתה, אם גם לא תמיד זהה בעוצמתה, לתגובה הבלתי מותנית. פשוט, אמרו לכם את זה 100 פעמים, הכל בסדר. עושים את הגירוי, זאת אומרת, בהתחלה אוכל, ריור, כלבלב, לשון בחוץ, לשון ארוכה יש לו בציור הזה. בהתחלה, אם משמיעים את הפעמון, הכלב לא מרייר. זה לא אומר שהכלב לא מתייחס לפעמון, אם פעם ראשונה תופסים אותו לפעמון בלי התניה. יש שיפט של הטנשן, יש תשומת לב, אתה עושה פעמון, אתה מסתובב, אבל אין קשר בין התגובה לפעמון ובין ריור, כי אין קשר, לא נוצר קשר בין פעמון ובין אוכל. בשלב של הצימוד, של האסוציאציה, יש פעמון ואוכל, נוצר הקשר ביניהם, ואז משמיעים את הפעמון והכלב מרייר. התניה קלאסית עוסקת בעיקר בתגובות פיזיולוגיות של הגוף. תגובות כמו הפרשת ריר, הפרשת הורמונים, והיות שזה הסוג של התגובות,
אין צורך במודעות או בהבנה כדי שהיא תפעל. אנחנו לא יודעים אפילו שהיא פועלת. יש התניות קלאסיות, אנחנו לא יודעים שהן פועלות. הגוף, אנחנו מסתכלים על עוגת קרם, והגוף שלנו מעלה את רמת האינסולין שלנו עולה. רמת האינסולין עולה, יש התניה קלאסית. רמת האינסולין עולה כשאנחנו מסתכלים על עוגת קרם. אנחנו לא יודעים. לא חושבים על זה. אבל זה קורה. יש התניה קלאסית. התניה קלאסית מגיל צעיר, כן? הגוף. מנגנונים ביולוגיים למדו שצורה של עוגת קרם מנבט עלייה ברמת סוכר בדם בעוד איקס דקות. הגוף מגיב על ידי עלייה ברמת אינסולין. זו למידה אוטומטית. היות שאין שם מודעות והיות שאין שם הבנה, אפשר לעשות התניה קלאסית לאמבה. חלטה. בטח ובטח לתולעת. אפשר להתנות תולעת התניה קלאסית. שכל פעם שיהיה איזה אור, היא תגיב בתגובה פיזיולוגית כזאת או אחרת. תתחיל לזחול יותר מהר או יותר לאט, להסתובב, כל מיני. יש כמה דברים חשובים לגבי הגירוי הבלתי מותנה, ה-unconditioned stimulus, שככל שהעוצמה שלו יותר גדולה, הרכישה של ההתניה, הלמידה תהיה מהירה יותר, אבל האורך שלו לא כל כך משנה. ובעצם מה שמעניין זה כמה הוא משמעותי. זאת אומרת, אם העוצמה שלו גדולה וההופעה הראשונית שלו מרשימה, של ה-unconditioned stimulus, תהיה למידה מהירה יותר. זאת אומרת, אני אעשה אסוציאציה, אני אלמד להגיב בריור לפעמון, אם הוא יהיה מצומד לסטייק טוב, אני אלמד יותר מהר מאשר אם זה יהיה מצומד לאיזה פיסת לחם עבה שם. טוב, נו, זה אתם מכירים את העקומת רכישה הזאת, אני מניח שהראו לכם בווריאציה זו או אחרת את הגרף הזה, שככל שמצמדים את זה יותר פעמים, אז התגובה נעשית יותר חזקה, ה-conditioned response נעשית יותר חזקה, יותר ברורה. כמובן שעד גבול מסוים, יש איזה גבול שאי אפשר לעבור אותו, כמו הרבה דברים שקשורים לתגובה פיזיולוגית, הגרפים הם אסימפטוטיים, הם מגיעים עד גובה מסוים, הם מתייצבים שם, שזה המקסימום, אין יותר. זה אין לי ספק שלימדו אתכם שהקשר, האסוציאציה בין ה-unconditioned stimulus וה-conditioned stimulus חייבים לבוא בצורה מסוימת, כשהדבר הכי ידוע, הכי בולט, זה גירוי המותנה צריך לבוא לפני הגירוי הבלתי מותנה, פעמון סטייק. זה לא היה כל כך טריוויאלי, זאת אומרת, חשבו לא מעט זמן שזה לא משנה בעצם, גם אם תעשה סטייק פעמון, למה שלא ייווצר הקשר? אם תמיד אחרי הסטייק מופיע הפעמון, למה שלא ייווצר אותו קשר? אהה, תכף נחשוב על זה. אבל בסדר, אז הגירוי המותנה צריך לבוא לפני הגירוי הבלתי מותנה, מרווח הזמן שביניהם מוגבל, שזה סביר, כן? אם אני אצלצל עכשיו בפעמון בעוד שעתיים אתן סטייק, זה לא רלוונטי. אם נחשפנו לקונדישן סטימולוס הרבה מאוד פעמים בעבר, בלי קשר ל-unconditioned stimulus, יהיה יותר קשה ללמוד את הקשר. זאת אומרת, אם כל החיים שמענו פעמון בהקשרים שונים, ופתאום אנחנו מנסים ללמד שפעמון אומר תכף יבוא סטייק, ייקח יותר זמן ללמוד את זה, כי אנחנו מכירים את הפעמון, והוא לא מקושב אצלנו לכלום. ואם יש רעשים בסביבה, רעשים זה לא רק בהקשר של צלילים, כן? אם יש הפרעות, אם כל הזמן קוראים דברים בסביבה, יהיה יותר קשה ללמוד. זאת אומרת, האידיאלי זה
קונדישן סטימולוס שבחיים לא ראינו אותו, באווירת מעבדה מנותקת מכל הפרעה אחרת. קונדישן סטימולוס, אנקונדישן סטימולוס, קונדישן סטימולוס, אנקונדישן סטימולוס. טיק טק, לומדים מה שצריך ללמוד. אני יודע שעל זה עברתם, שהתהליך של הכחדה, היה עליו דיון מאוד מאוד גדול, האם הכחדה זה שכחה או למידה חדשה, ואני יודע שדיברתם על זה בלמידה, אז נו, מה זה? ואיך אנחנו יודעים? בגלל זה אנחנו יודעים. בגלל שאם אנחנו עושים extinction, אנחנו עושים הכחדה, ואז אנחנו עוזבים את החיה, ואופס, זה חוזר. אני יכול להגיד לכם שזה לא 100% נכון, אבל אני לא אכנס לזה. זה לא 100% נכון, אפשר לשכוח. יש מצבים של שכחה. שכחה ביולוגית. אבל הסטנדרט, בסטנדרט זה נכון. שכחה ביולוגית, אתה מקווה נעקב? כאילו, משהו שחרה או? לא. משהו טבעי. יש שכחה. יש סיטואציות שבהן אפשר לגרום שכחה. בלי לעשות נזק למוח. לשכוח דבר מסוים. לשכוח, לשכוח. כאילו, אין. נמחק. אוקיי. הסיבה או ההסבר לעניין הזה שצריך, שנוצרת אסוציאציה, נוצרת התניה קלאסית, רק שה-conditioned stimulus מופיע לפני ה-unconditioned stimulus, זה מחשבה ביולוגית אבולוציונית על מה הערך האדפטיבי, למה שווה שיהיה התניה קלאסית. החשיבה היא מה הערך, מה יוצא לי מזה שיש התניה קלאסית? מה יוצא לאורגניזם? איך התניה הקלאסית מעלה את הערך ההישרדותי והערך ההתרבותי של האורגניזם? והתשובה די טריוויאלית לעניין הזה, למרות ששום דבר אתם יודעים הוא לא טריוויאלי באמת, זה שתהליך של התניה הקלאסית זה תהליך שבו אנחנו לומדים להתכונן. אנחנו מתכוננים למשהו. אז אם העכבר לומד שכל פעם שהוא שומע מיהו, זה אומר שתכף יהיה חתול, הוא יכול להתכונן. הוא יכול להתכונן ברמה הפיזיולוגית לזה שאולי יופיע חתול, ואם יופיע חתול הוא יברח יותר מהר מאשר ההוא שלא התכונן מבחינה פיזיולוגית, ולא עבר כבר את התהליכים של גיוס ההורמונים, הפרשת ההורמונים וגיוס האנרגיה וכולי וכולי. אז הוא שומע מיהו ומיד עולה רמת אדרנלין, והוא כבר כולו מוכן, וכשהוא רואה את הספמה הראשונה של החתול, הוא כבר לא שם, הוא כבר מגיב. והערך האדפטיבי של זה מאוד ברור, כי העכבר החבר שלו, שלא עבר תהליך של התניה הקלאסית, והמיהו לא אומר לו כלום, רק כשהוא רואה את הספמה של החתול, הוא יודע שהוא צריך לברוח, ואז לוקח זמן. אז את מי יאכל החתול? הוא שלא עבר התניה הקלאסית. מסקנה, מנגנון אדפטיבי הישרדותי שמעלה את הסבירות להתרבות. מה מפסיד העכבר שמתכונן? איפה ההפסד של ההתניה הקלאסית? הנה, אם יהיה בובה של חתול של איזה סכית, אבל לא צריך בובה. כן, אבל אני מדבר אפילו על המיהו, הוא עוד לא ראה את החתול. ולא צריך בובה. לא כל פעם שהחתול עושה מיהו, הוא בא לפה. זאת אומרת, החתול עומד שם, עושה מיהו, ואני כבר מפריש אדרנלין ומפעיל את ה-HPA אקסיס וכל זה, והחתול בכלל הולך לשם. הוא לא בא. מה הלך לי? אנרגיה. אוקיי, אז זה מאזן. זה מאזן. אבל לאותו עכבר, המאזן הוא ככה. אם החתול יבוא...
אני לא מוכן, אני מת. אם החתול לא יבוא לפה, אז הפסדתי אנרגיה, אבל אני חי. אז במאזן הזה, באמת, עכברים מגיבים, לא לנדיהו כל כך, אבל עכברים מגיבים לריח של חתול. בעוצמה רבה. וזו התנאיה קלאסית. יש שם חלק, אגב, שהוא מולד וחלק שהוא התנאיה. הרבה מאוד מחקרים על התנאיה קלאסית נעשו על הצימוד של צליל לרפלקס העפעוף. רפלקס העפעוף הוא זה שאם יש אירפאף, אם יש נשיפת אוויר, זה לא איזה נשיפה גדולה, זה צינורית כזאת, היא קטנטונת, נשיפת אוויר היא גורמת לעפעוף, זה רפלקס, ואז אם מצמדים לזה צליל, אז הצליל גורם לעפעוף. הראו את זה גם הרבה מאוד עבודות עשו על זה בזמנו בארנבות, בגלל המבנה של האף שלהם, אבל גם בבני אדם אפשר לעשות את זה. אותו דבר. יש אותו רפלקס עפעוף קיים גם אצל בני אדם, ו... בגלל שזה היה רפלקס שנוח לעבוד עליו, אפשר ללמד מהר ואפשר לבדוק את השרירים והעצבים שקשורים לעפעוף, הם יחסית לא כל כך מורכבים, אז השתמשו בפרדיגמה הזאת הרבה מאוד. אבל יש גם התניות קלאסיות שהן קצת יותר מורכבות. ואחת מהתניות הקלאסיות שהן מאוד מורכבות, וזה גם בבני אדם, זה התניה שזו תגובה רגשית מותנית, conditioned emotional response, או תגובה של פחד מותנה, conditioned fear. למה אני אומר שזה יותר מורכב מאשר עפעוף או ריעור? נו, למה פחד זה יותר מורכב מאשר עפעוף? זה יותר נעליים. פחד זה משהו שגורם להרבה מאוד תהליכים. זה לא דבר נקודתי, אפשר להתנות פחד. לא תגובה מסוימת, אלא פחד. אפשר להתנות תגובה רגשית. בתוכה יש המון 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 דברים. אז הדוגמה, כאילו, הפרדיגמה הפשוטה של התניה של פחד, שאפשר עוד להגיד שזה לא ממש פחד, אלא משהו אחר, זה צימוד, נניח, של צליל לשוק. אוקיי? לוקחים חיה, משמיעים צליל מסוים, נותנים לשוק. התגובה הרפלקסיבית לשוק, לפני הצימודים, התגובה לשוק אצל רוב החיות, קודם עושות סטארטל, שלא משנה, בדרך כלל לא מודדים את הסטארטל, ואז הן קופאות. קופאות לזמן קצר, ומנסות לברוח. אוקיי? עושים את הצימוד, ואז רואים שמספיק לעשות את הצליל, והם עושות את הפריזינג הזה, את הכפייה הזאת, הם עושים. עכשיו, בהערת אגב, אני מניח שפגשתם כבר, ובטח עוד תפגשו, כל מיני תיאורים של ניסויים בהקשרים שונים שבהם נותנים שוקים לחיות. ואני מניח שחלקכם לפחות, האנשים הטובים שביניכם לפחות, זה לא ממש מוצא חן בעיניהם הרעיון הזה. כי זה נשמע נורא. נכון? אז זה לא כל כך נורא, האמת. למה זה לא כל כך נורא? איך אני יכול להגיד לכם? איך אני יכול להגיד לכם זה לא כל כך נורא? זה לא משהו שעושים בקלות, כאילו אף אחד לא רוצה לגרום אי נעימות. אבל זה ברמה של אי נעימות, לא ברמה של כאב. אני אף פעם לא עסקתי בזה באופן אישי, אבל היה לי חבר טוב שעשה הרבה עבודות עם שוקים, והיה לנו דיונים על זה, ובסוף הייתי הרבה יותר צעיר ויותר להוט על כל מיני דברים. ובסוף הוא אמר לי, אתה יודע מה? במקום שאתה להעביר ביקורת, בוא תראה מה זה. באתי, ראיתי מה זה. זה מין רשת, זה רשת, בדרך כלל זה רשתות כאלה בכלובים. שמתי את היד, הוא נתן לי שוק. נתן לי שוק. זה לא נעים, זה כמו חשמל סטטי. זאת העוצמה בערך של השוקים. אז זה לא נעים. מה זה? לא, זה לא משנה, הם יותר חסינים מאיתנו. הם יותר חסינים מאיתנו. מה שאת ניסית להגיד זה סף כאב שלהם לא יותר נמוך? לא, הם פחות מרגישים. הם פחות מרגישים, נכון. סף כאב שלהם יותר גבוה. קשה להתמודד עם זה, כי הם מסתירים, אולי הם...
נראה שסף כאב שלהם יותר גבוה משלנו, הם פחות רגישים לכאב, אבל קשה להגיד את זה, כי חיות בר בטח, אבל אפילו חיות מעבדה, כאילו, הן לא מראות כל כך מהר את הכאב. זה קשה, קשה לדעת, אבל הסבירות היא שלא יותר כואב להם מאשר לנו בסוג כזה של כאב. זה חשמל סטטי. לא נעים, אבל נו, בסדר. ואגב, סתם כקטע, אותו חבר עבד גם עם חולדות. חולדות הן חכמות, הרבה יותר חכמות מעכברים, מה לעשות? חכמות כאילו, קשה, במושגים שלנו, הן לומדות יותר מהר. והיו לו חולדות, בכל פעם שהוא היה עושה ניסויים, כמה מהחולדות היו לומדות טריפ, ואיך שהוא היה מכניס אותם לקופסה הזאת עם הרשת מתכת למטה, היו מתהפכות על הגב. עכשיו, זה לא עובר דרך הפרווה. היו מתהפכות על הגב, שוכבות ומוציאות לו לשון. אבל האמת, זה לא נעים. כמו שחשמל סטטי זה לא נעים, אבל זה לא כאילו... זה לא איזה סיוט נוראי כזה שיש איזה דמיון מכל מיני קריקטורות שהשערות שלהם כזה נעמדות וכזה עומד לך, זה לא ככה. אז אני חוזר עכשיו לענייננו. אני חוזר לענייננו והתניה קלאסית לעניין הזה של הקפיאה, התניה קלאסית לעניין הזה של הקפיאה אפשר ללמד מאוד מאוד מהר, זו התניה לתגובה שהיא תגובת פחד, אבל זו תגובה מוגבלת ועדיין אפשר להגיד, טוב, זה לא איזה סיפור אמוציונלי שלם, זו תגובה פיזית ופיזיולוגית מאוד מאוד פשוטה. אבל מה שהראו שהתגובה הזאת יכולה להיות, להתערב בתפקודים הרבה יותר מורכבים של אותה חיה. זאת אומרת, למשל, אם מלמדים את החיה בלי קשר, ללחוץ על דוושה בשביל לקבל מים או אוכל או מה שזה לא יהיה, ואז כשהיא בתוך הטרנס של זה משמיעים את אותו צליל, היא קופה. זאת אומרת, זה out of context, ועדיין זה משפיע על ההשפעה רגשית. אז בקטע של פחד, ההתניה פה לא יוצרת רק תגובה פיזיולוגית אחת, ספציפית, נקודתית, אלא היא יוצרת עולם שלם של שינוי. מהתניה הקלאסית נעבור להתניה האופרנטית, שאני בטוח שגם זה למדתם את הרוב בלמידה, אבל על חלק מזה כדאי לעבור בכל אופן. אנחנו לומדים עד עכשיו. בסדר. אז הסיפור של התניה אופרנטית היוו בעצם את הבסיס של הגישה הבייביוריסטית בפסיכולוגיה. ותראו, התפיסה הבייביוריסטית על מה שטוב בה ופחות טוב בה ויותר נכון בה ויותר הוכח בה ופחות הוכח בה, כמו כל תיאוריה רחבה ש... בסופו של עניין מסתבר שחלקים ממנה כנראה נכונים וחלקים פחות נכונים. היא הייתה שינוי מאוד מהותי בפסיכולוגיה. והיא הייתה שינוי מאוד מהותי לא רק בגלל הגישה הספציפית, אלא בגלל שהתפיסה הבייביוריסטית אמרה, בואו ונתייחס לפסיכולוגיה כאל מדע. אז זאת אומרת מדע. מדע זה אומר משהו, מערכת שבה אנחנו יכולים למדוד התערבות ולמדוד תוצאות, שינוי. זה לא היה קודם. אם תחשבו, עד היום בעצם, בגוונים רבים של הפסיכולוגיה, אי אפשר, זה רך. אי אפשר להפוך את זה למדע. כי אי אפשר למדוד. אי אפשר, חלקים מסוימים אולי לא רוצים. עד היום רוב המחקרים, מחקרים מדעיים שנעשים על התערבויות פסיכולוגיות, הם קשורים לתיאוריה הבייביוריסטית, למרות שהיום זה CBT, שזה יותר מורכב, כי גילו את הכשלים הקשים של בייביוריזם טהור. אבל זה דברים מדידים, אנחנו מתמקדים בדברים שאפשר לספור אותם. ומדע עוסק רק בדברים שאפשר לספור אותם.
אנחנו לא יכולים לחקור משהו שהוא בלתי מדיד. עכשיו, מה שניתן למדוד בעולם הפסיכולוגי, אז לפחות, היום אנחנו יכולים למדוד עוד כמה דברים, אבל מה שניתן למדוד בעולם הפסיכולוגי זה התנהגות. ולכן הבייביוריזם התמקד בהתנהגות. התנהגות נראית. מה אני רואה, מה אני יודע, מה אני יכול לספור. דבר מעניין נוסף בבייביוריזם, שאני חושב שבמידה, אני חושב, אני לא יודע, במידה מסוימת, אבל אני חושב שזה התפתח כאנטיתזה לגישה הפסיכואנליטיקאית הקלאסית ששלטה לפני, זה הרדוקציוניזם של השיטה. את לא סתם שמסתכלים על התנהגות, אלא שמנסים לשבור אותה או לחלק אותה לאבני הבניין שלה. ולבחון כל אבן בניין התנהגותית, כל מרכיב התנהגותי כדבר עצמאי, להבדיל מהעולם הפסיכולוגי שקדם לזה, שהוא סופר הוליסטי. אין בו חלקים, זה הכל דבר אחד. הבייביוריזם שבר עד אנשים שהגיעו לקיצוניות, שהתייחסו לתנועה. מה שעשיתי עכשיו, אפשר לשבור להרבה מאוד תנועות. אני הענתי את האצבע, הענתי את האמה, הענתי את הזרוע, יש פה שרירים שונים, יש פה, אפשר לחלק את זה עד כדי כך. ואפשר להתייחס לכל זה כאל תנועה אחת, ואפשר להתייחס לכל השיעור הזה כאל תהליך אחד. הבייביוריזם יש לו נטייה רדוקציוניסטית לחלק דברים לחלקים קטנים. וההנחה הבסיסית של הבייביוריזם, ואני לא מדבר עכשיו על התניה אופרנטית בלבד, אני מדבר על כל התפיסה הבייביוריסטית, ההנחה המרכזית של הבייביוריזם זה שהסביבה מעצבת את ההתנהגות של האדם באמצעות יצירה של אסוציאציות. הן אסוציאציות של התניה הקלאסית, כמו שכבר דיברנו, והן אסוציאציות של התנהגות מול שכר ועונש, מול חיזוקים ועונשים. עכשיו, שכר ועונש, אתם יודעים, לא המציאו בבייביוריזם, שכר ועונש זה קונספט אנושי שקיים, לא יודע, מקדמת דנא. אבל פה הפכו את זה לדברים מדידים ברורים ולקשרים ברורים. ואנחנו משתמשים בזה בהתניה האופרנטית כל הזמן. החל מהדברים הפשוטים של ילד, אם תגמור את השניצל, תקבל את הגלידה, זה התניה אופרנטית. דרך משהו שהוא קצת פחות פרקטי, אבל הוא עדיין התניה אופרנטית, ילד טוב, ילד טוב, זה התניה אופרנטית. וחלה בזה ש... למה אתם יושבים פה עכשיו? אין לי שום בעיה ברגע אחד ליצור שרשרת של תהליכים אופרנטיים שיסבירו לכם למה אתם יושבים פה עכשיו. נכון? עכשיו מישהו שיגיד לי שהוא יושב או היא יושבת פה לא בשביל לקבל ריוורד, לא בשביל לקבל חיזוקים וזה וזה וזה, אלא יושבים פה פשוט כרגע מעניין לכם. אז אני מקווה שיש פה כמה כאלה, בודדים. אבל גם זה שמעניין אתכם, גם את זה אפשר לפרק. אם אנחנו בייביוריסטים טהורים, אנחנו יכולים לפרק גם את זה, ולהראות זה מעניין אתכם בגלל שיש פה איזה שהם אפקטים חיזוקיים. ההבדל הכי חשוב בין התניה קלאסית והתניה אופרנטית זה תפקידו של הלומד. בהתניה הקלאסית, הלומד סביל, אין לו תפקיד. לא קורה, הוא לא עושה כלום, דברים קורים. בהתניה האופרנטית, הלומד פעיל. אם הלומד לא עושה, הוא לא יכול ללמוד. מה אני מתכוון? אני לא יכול ללמד חולדה משותקת ללחוץ על דוושה כדי לקבל אוכל. אם החולדה לא תלחץ על הדוושה אף פעם, היא לא תלמד לקבל אוכל. עכשיו, לא צריך משותקת. אם יש חיות או אנשים
שלא עושים כלום, הם לא ילמדו מה לעשות כדי לקבל חיזוקים ומה לא לעשות כדי להימנע מעונשים. מי שלא עושה לא יכול ללמוד. אז הלמידה האופרנטית היא למידה פעילה, to operate. הלומד צריך לפעול. יש איזושהי, עושים איזושהי פעולה בתנאי הקלאסית, פשוט זה סוג של רפלקס, גם ריאור זה פעולה, פשוט לא מודעת, אבל זה... זה רפלקס, זה לא פעולה, זה לא to act. טוב, מי שהתחיל את הסיפור בעצם, עוד לפני שקראו לזה התנאיה אופרנטית, ואני, זה למדתם, נכון? טונדייק למדתם, אתם יודעים, טונדייק לא רפלקט, הכל בסדר, חתול יוצא מקופסה, חתול יוצא, חתול לא יוצא, חתול כן יוצא. לא לבלבל את זה עם החתול של שרדינגר, שלפעמים נמצא ולפעמים לא נמצא בקופסה in the first place. יודעים על מה אני מדבר? לא. לא חשוב, פיזיקה. אז זה אתם יודעים. הייתה שאלה, שאני מניח שדיברתם על זה, אבל אני רוצה לחדד את העניין, הייתה שאלה מאוד משמעותית לגבי הלאופקט של טונדייק, אבל אחר כך זה התפתח לעניין של בכלל התנאי הקלאסי, האם בתהליכים האלה של הלמידה יש פה איזשהו תהליך של למידה הדרגתית, או שיש תהליך של תובנה. תובנה הערה, כאילו, לא מבין, אופס, מבין. לא יודע איך עושים את זה, פתאום בבוקר אני קם, אני כן יודע איך עושים את זה. אתמול הייתי כישלון מוחלט, קמתי בבוקר ואני אשף. ושתי האפשרויות קיימות, אבל מסתבר שבלמידה אופרנטית, וזה אותו טורנדייק הראה אפילו, אבל אחר כך חיזקו את זה, אין תהליך של תובנה, אלא יש למידה הדרגתית. ואיך יודעים את זה? פשוט, אם מסתכלים על העקומה של הלמידה. אז העקומה של הלמידה בהתניה אופרנטית היא עקומה הדרגתית. להבדיל, אם היינו רואים תובנה, enlightenment כזה, פתאום בא לי האור בבוקר, אז הייתי רואה, לא יודע, ופתאום כן יודע. זאת אומרת, שינוי אחד, אבל זה לא מה שרואים, רואים משהו הדרגתי מאוד. טוב, אחרי טורנדייק בא הגורו הגדול של הבייביוריזם והגורו הגדול של ההתניה האופרנטית, שזה סקינר, שסקינר אין ספק שהיה איש חכם, אבל אין ספק גם שהוא אהב לעצבן. ותראו איך הוא קרא, זה הספר הכי מפורסם שלו, Beyond Freedom and Dignity. כאילו הוא כותב ספר שהכותרת שלו אומרת לקורא, אתה אוטומטון, אין לך שום חופש, אין לך שום דיגניטי, אתה סתם מכונה שמגיבה לעולם. לא יפה ככה לדבר עם הקוראים שלך, אבל לא משנה, קנו את הספר מספיק אנשים גם ככה. הסיפורים הוא שהוא לא היה איש נחמד, אני לא יודע, אבל... טוב, תיבת סקינר אני בטוח שאתם יודעים. אתם יודעים איזה דברים הוא לימד דיונים לעשות? זאת אומרת, בדרך כלל שלומדים על התניות, אז אוקיי, תנקרי של קבל גרגיר, ניקור גרגיר, שני ניקורים, אני יודע מה. הוא לימד, ראיתי פעם, לא הצלחתי למצוא את הסרטון הזה, חיפשתי אותו באינטרנט, אבל לא הצלחתי למצוא, ראיתי פעם לפני המון שנים, איזה יונה שעשתה שם הרצף של איזה 300 פעולות בשביל לקבל את הגרגיר הזה, היא רקדה וקפצה ועלתה וירדה וזה. עכשיו, אתם יודעים איך מלמדים? אוקיי. אור, נקירה, גרגיר זה פשוט, נכון? גירוי מבחין זה האור, עכשיו תנקרי, תקבלי גרגיר. אבל עכשיו אני רוצה שהיא לא רק תנקר, אני רוצה שהיונה הזאת תעשה 1-2 ואז תנקר. זה אפילו לא שייפים, אפילו לא שייפים. זה פשוט שני פאזות. זאת אומרת, אתה קודם מלמד אותה גירוי מבחין, תעשי ככה, תקבלי גרגיר, ואז, כשהיא כבר יודעת, אתה מוסיף את הנקירה. ואז אתה לא מלמד שלב שלב. אתה רוצה 200 דברים,
ככה 200 פעם, אבל אתה כל פעם צריך לחכות עד שהלמידה של השלב הקודם היא מבוססת, ואז אתה מכניס עוד צעד אחד ועוד צעד אחד. אנשים עם סבלנות, ושזה הקטע שלהם, יכולים להגיע לריקודים מאוד מאוד מורכבים של היונה, והיונה בינינו לא גאון כזה גדול, כן? זה לא היצור שלומד הכי מהר בעולם. טוב, אני יודע שאתם יודעים את זה, אבל אני רק רוצה לוודא ב-100% שאתם יודעים את זה. כשמדברים על חיזוק ועונש, מה מבדיל בין חיזוק לעונש? לא אם זה נחמד או לא נחמד. כי הרבה פעמים אנשים חושבים שחיזוק זה משהו שנעים ועונש זה משהו שהוא לא נעים. לא. אפשר לעשות חיזוק שלילי שהוא מאוד לא נעים, ואפשר לעשות עונש חיובי שהוא כן נעים. אז זהו, אז אני חושב שבזאת סיימנו להיום, הרווחתם 5 דקות על זה שלמדתם לומדים למידה.